שלום, אני פטל, וברוכים השבים לפוקימון אדום אש. פעם שעברה נכנסתי למערה הזאת שנפתחה, ואני מתחיל לשוטט בפנים, לראות מה יש פה. בינתיים מצאתי הרבה סולמות, ואני לא לגמרי יודע... ורציתי להשתמש ברפל, בגלל שאין לי כוח לכל הקרבות המיותרים האלה. פיפיאפ שיגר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 י
בו, להעלה את זה מ-6 ל-7 או מ-5 ל-6, לא זוכר. אוקיי, זה כל מה שיש כאן. נגט. זה, אוקיי, זה איפה שהייתי מקודם, נראה לי. אוקיי, זה סוג של מבוך המקום, זה הבנתי. אולי יש פה חפצים בלתי נראים? לא. בואו נראה. כן, פה למטה הייתי. אוקיי, אז נשאר לי רק הסולם הזה להיכנס אליו. נגמר... מה? קדברה. יש לי קדברה. אבל אני ברפל. לא היה כתוב שאפקט של הרפל נגמר. מוזר. בכל מקרה הרגתי אותו. אה, ופוריו תעלה כבר רמה. איזה מוזר. קצת טיפש. רפל עובד רק נגד פוקימונים חלשים. וקדברה הוא פוקימון חזק. אוקיי, I'm confused. הייתי בכל המקומות שאני יכול להיות בהם. פול ריסטור. נכון? אין מקום שני, יכולתי להגיע אליו ולא הלכתי בו. פה הייתה הכניסה ל... אוקיי, עכשיו נגמר. פה הכניסה למערה. לא היה פה איך לעלות. פה עליתי למעלה. פה ימינה לא הלכתי, אוקיי. מקס אליקסר, נחמד. ונרמש כאן. אולטראבול! נייס. כאילו אולטראבול זה מה שאני כמעט תמיד משתמש בו, אבל עדיין, נחמד. אוקיי. מקום קצת נפתח. רגע, בוא נראה אם יש פה חפץ בלתי נראה. יכול להיות שיש כאן חפצים בלתי נראים. לא. איזה שינוי של המנגינה. אוקיי, זה נראה כמו המשך. רפל. בגלל שזה נראה כמו המשך, אז בואו נלך לכיוון השני. אוקיי, זה מביא לבוי סתום. גם זה מביא לבוי סתום, נכון? כן. עוד פעם, מפתיע אותי, אני שכחתי ש... טוב, פוריון, תהרוג את קדברה. תעלה רמה כבר, פוריון. גלוש על הגלים, תגלוש על הגלים. התקפת מהירות.
פוריון על הרמה. נראה לי אני ארפא אותו. פול ריסטור, יש לי הרבה כאלה. שאני ממקס פושן שיש לי לא מעט, אבל עדיין. בוא נשמור, נראה מה יהיה. הנה, אוקיי. קומה אחרונה, הכי למטה. היה כתוב שאני יכול לדוג פה פוקימונים מעניינים, נראה לי, עם הסופר עוד. נראה לי, בוא נראה. הוא... יש לי את הקודם שלו? שנייה רגע. אני לא יודע אם יש לי את הקודם שלו. פי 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 פי. כן, יש לי את הקודם שלו. אוקיי. אז אני אנסה לדוג עוד פוקימון אחד, נראה אם זה משהו שאין לי, ונמשיך הלאה. אוקיי, זהו. שיש לי כבר. מי זה? עוד קדברה. אין לי כוח לעוד קרבות. עוד קדברה, נכון? הוא היה מגניב אם אני אתפוס פה על הקזם, כי כשניסיתי להביא פוקימונים לאישה הזאת, בדקתי וגיליתי, מקס רווייב, נחמד, שאני לא יכול להשיג על הקזם. אני לא יכול לפתח אותו לעל הקזם בגלל שדרך כלל לפתח קדברה, והוא לא הפוקימון היחיד זה שאני מחליף אותו עם מישהו אחר. עוד אולטראבול. אם אני מחליף את הפוקימון שלי עם מישהו אחר, אז הוא יכול להתפתח במהלך ההחלפה, ואז מחליפים בחזרה, כאילו. או ששני קדברה מחליפו קדברה וקדברה וזה. מה זה? זה נראה כמו פוקימון. בואו נשמור, כי אנחנו רוצים לתפוס אותו. ואתם יודעים מה שאמרתי במיוחד בשביל זה, נכון? היה פרק קצת קצר. בוא שנייה. בוא ננסה לדוג עם הסופר רוד. יש סופר רוד, יש אולד רוד ויש גוד רוד. בוא ננסה עם הגוד רוד, כי אפשר לתפוס את הפוקימונים אחרים. יכול להיות שאני אצליח לתפוס כאן משהו אחר. עוד פוליוור, לא מעניין. פוליוואג, סליחה. טוב, פה נגמר המשחק שלי. פעם באה אני ללכת לדבר עם הפוקימון הזה ולנסות לתפוס אותו. בינתיים אל תשכחו להגיב, להירשם לערוץ, לשתף את הסרטון, ויאללה ביי.